הגרמנים נכנסו לבודפסט ב-19 למרץ 1944, אז הייתי פקיד בבית חולים היהודי הגדול. הופיעו שני קציני אס-אס שהודיעו שלקחו את בית החולים ועלינו לעזוב תוך 8 ימים. ואנחנו מקבלים במקום זה בית ספר יהודי בשטח של הגטו של העתיד. התברר שהבית ספר זה היה מאוד קטן ולא בתים, אז הקמנו עוד 4 בתי חולים עזר בתוך הגטו ועוד בית חולים מחוץ לגטו, וקיבלו כולם חסות של הצלב אדום הבינלאומי. באחד הבתי חולים של הקהילה היהודית בבודה נכנסו צלב החץ בניהולו של כומר קתולי פאטר קון, ורצחו 108 יהודים בצורה סדיסטית ביותר. היינו במצב נוראי, היות אותה החסינות הייתה לבית חולים שלנו. אני הייתי האדמיניסטרטור של בית חולים מחוץ לגטו. זהו התיק של רופא שהלכתי, הייתי מתחזה רופא מתמחה. השגנו שתי אלונקות לעובדים הסניטריים שלנו, שני בחורים עם שרוול של בית חולים עם אלונקה הולכים, זה עושה רושם שזה רשמי. היו לי ניירות משלנו, מהבית חולים, לא מאיזשהם שלטונות, שהם חייבים להיכנס לגטו ולהביא מזון, תרופות או להביא חולים. דאגנו לכל איש מי שהיה בבית חולים לאוכל. מספר האוכלים הגיע דרך כלל ל-200. עובדים, חולים ופליטים. הרוסים מתקרבים יום יום, עוד 2 קילומטר, עוד 10 קילומטר, וכולנו ידענו. תפקיד היחידי שלנו, לשרוד ולעזור לאחרים לשרוד. פחדנו שיאנסו נשים, יזיזו חולים, אז כתבנו באותיות קיריליות בית חולים מחלות מין גדול, וזה הספיק כדי החיילים יתרחקו מהמקום הזה. יצאתי לפנסיה, אחר כך המשכתי עוד שנים רבות בעבודת התנדבותיות, עושה קצת בשחייה, וכל יומיים למסלול אני עושה 2-3 קילומטר, אני בן 96.